בסרטון היום אני רוצה לתת לכם כמה טיפים לאיך אתם בעצם למצוא רעיונות בשביל לייצר תוכן לעסק שלכם. אתם נותנים בעלי עסקים שמרגישים שאתם צריכים להתחיל לייצר תוכן לעסק שלכם ולא יודעים מאיפה להתחיל, אז אחד הרעיונות המגניבים שאפשר להשתמש בהם זה פשוט לחשוב על שאלות נפוצות שלקוחות שואלים אתכם בדרך כלל כשמגיעים אליכם. אתם יכולים לקבל את המקורות למידע הזה מכמה מקורות. אחד, מטלפונים שעשיתם, באמת ככה לעבור על שיחות ולשמוע מה האתגרים ומה הקשיים של הלקוחות שלכם. שתיים, זה לעבור על שיחות בוואטסאפ, לראות התכתבויות של כאלה שהתעניינו בשירות שלכם, בין אם זה בוואטסאפ, בין אם זה בפייסבוק, באינסטגרם, איפה שמגיעים אליכם הלקוחות. ודבר שלישי זה להשתמש באמת בכלי מדהים של בינה מלאכותית שנקרא ChatGPT. רובנו מכירים אותו, ולמי שלא מכיר, זה מאגר, זה אינדקס מטורף שמכיל בתוכו המון המון מידע שמצבר מכל הרשת, ובעצם שם אנחנו יכולים לרשום לו כפקודה, תן לי שאלות נפוצות מהתחום של צילום, או מהתחום של טיפור, או מהתחום של עיצוב שיער, או מהתחום של, לא יודע, האינסטלציה, במה שאתם לא מתעסקים. אני נותן לכם רשימה של רעיונות, אז אם נתקעתם עד היום בלי רעיונות, אני מקווה שעזרתי לכם להבין מאיפה אפשר להתחיל. נתראה בסרטון הבא. Peace and love.